חמודים, אבל הם לא אנחנו. קאפות, הם חסרי מוח, מתלהבים מעצמם, קנאים. זה לא החברה של האמריקאים, כי אני לא יודעים לעשות חיים. אמריקה, אין מה להסביר. גועל נפש! יש בהם פשוט חצים, שם למעלה. חבב! חבורה של חנון נרדם אחרינו. גועל נפש. מה קרה? מאה. 100. אוקיי. 100. מה, אין פה שאלה? 100? 100. 100. מינוס 100. 100. 100? לפעמים אולי זזים, לא יותר מדי, בדרך כלל, פעם לא לדעת. מדברים? נוחרים. בנים נוחים, בנות נוחות, וגם בנות נוחות. אוי מי, אין אתה מדבר. אוי מדבר. אוי חולם. לא זה כלום. איך האנשים שוכבים כמו מת. בעיקרון, אלה מעטות כאלה, הגשמה שלהם עולה למעלה, חשבון ואז יורד למטה, ואז הם מתוחכמים. חושבים על מה שהם רוצים שיהיה להם, שאין להם. תשמעי, זה הולך ככה. זהו, מנה ראשונה. פסטלים, קוסקוס, משולשים, סיגרים, יש גם את שניצלונים. סלמון עם תבלינים, פפריקה, קורקום וכולי. מפה. רגע, שקט. עכשיו נעבור למנה עיקרית. דג, מרק, פילו, ומספה ופילו, פנים בשר. מנה עיקרית? לא, יש לי דג, מרק ירקות. יש גם סלטים. קופטאות. טעים רצח. טעים מעולה. עוף. בקר, פרגית, שניצל. יש בורקסים. תפוחי אדמה, אורז. יש מלא שתייה גם. מלא, מפוצץ. מנה אחרונה, גלידה או אפשרות לסורבט, או אפשרות לעוגה חמה ככה עם שוקולד שקט בפנים. עגול כזה. זה טעים! יש בליבו עוד לנחם, עדיף חד ימים יבואו מחבלים. אנשים שאינם משקיעים בנפשם. רוקחים כבדי דם. הם יודעים להתחבלב! הם לא בני אדם. יש חלום שלא נגמר בסוף הדרך אותי. פיצה ולמידה. הם מתים נקיים. מה, הם מרגישים טוב, רטובים, רעננים? לא, הם התייבשו. הם אחרי... נו, מה השאלה? נקיים, רעננים. רעננים ונקיים רטובים ורעננים אמרת וואלה? ומקסימים. רעננים נקיים מכל הצורך של חודש ארגון. מעולה. יפים. שמאל, ימין, שמאל ושמאל, ימינה, בנימינה, נה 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 נה. או כדור בקנה. הם הולכים בשלשות, כמו במפקד של מי עקיבא, שמאל ימין שמאל, אבל יש להם שקט.
כמו ימין שמאל. צועקים עליהם. לכו! שמאל! שמאל! ימין! שמאל! שמאל! ימין! שמאל! שמאל! ימין! שמאל! שמאל! ימין! איזה? תקשיב להם, תלכו מהר! מרג'ה! ישב! מהר, תלכו! מהר! אז כולם ימותו. ניכנס מתחת לשולחנות. מודי יבוא להציל אותנו. אני אמות. ולא יהיו יותר חתונות, לא יהיו. לא יהיה גיטרות, לא יודע מה לעשות, הכל יישבר, אני אשתגע. לא יהיה אוכל. לא יהיה גיטרות! לא יהיה גיטרות. לא יהיה אנשים, מה זה לא יהיה לא יהיה גיטרות? גיטרות. לא יהיה אוכל גם. לא יהיה אוכל. נברח, למה שנעמוד? אנחנו נברח. ישנם ימים ללא מרגוע, ולא אמצע לי נחמה. מוכרח אני לנגוע בעשבים באדמה, לפסוע באותה הדרך בתוך פריחה. ואם משהו אל זאת הארץ, ואם אפשר שוב בדרכים, האם בקדם יכירוני האנשים והפרחים. רק תפילה אשא כלי שהשמש תעבור עליי ותראה לי שוב את משעוליי. כלי רק תפילה אשא שהשמש תעבור עליי ותיקח אותי אל המסע. האם אמצא את כל היופי? צוות אהוב, חביב ויקר, עוד יום אחד וזה נגמר. יישר כוח על כל החודש האדיר שעשיתם.
תמשיכו לעבוד עם אותה שמחה וחיוכים שאתם מפזרים בסניף, כאן לכל בעיה, התייעצות, כל מה שבא לכם. צוות יקר ומאמן. רציתי להגיד לכם שאתם פשוט עשיתם עבודה מדהימה החודש, באמת. כל יום השארתם עד מאוחר, חלקכם יותר, חלקכם פחות, אבל באמת הקדשתם מה זה את הנשמה שלכם. ולא רק בפיזי, לצייר, לקשקש, אז הקדשתם באמת. ראיתי אתכם מתוסכלים שחניכים תעצבנו לכם, ראיתי אתכם שמחים שטוב לכם לחניכים, ראיתי אתכם במלא מצבים, באמת. אני מה זה מעריכה את העבודה שאתם עושים. חינוך זה דבר כל כך חשוב, אז תמשיכו בזה לאורך כל השנה ולא רק בחודש הזה, ואני תומכת לכם שתעשו את זה. ועכשיו, לפני שהכל נגמר, היום האחרון, תיקחו את כל הסבלנות שלכם, את כל הכוח, את כל המרץ, ותקדישו בשעות האלה כי הן הכי חשובות. קחו את החניכים, תשבו איתם, תשחקו איתם, תשמחו, אל תלחצו מכל לא סיימתי את החדר ואימא לב והריקוד לא הולך וההופעה לא הולכת. בסדר, הכל יהיה בסדר. אבל העיקר שהחניכים שלכם יהיה טוב. אז באמת אני מאחלת לכם שיהיה לכם הכי טוב בעולם. תמשיכו להיות כמו שאתם, ואני באמת אוהבת את כולכם אחד אחד. טוב, תשע"ב. מה שאני רוצה להגיד לכם זה בעיקר ככה. ברור שיגיעו גם היום, גם בהמשך, יגיעו כל מיני חבר'ה ובוגרים שיבואו ויגידו בזמננו, ולא יודע מה היה בהרבה יותר שמח, היה בהרבה יותר חניכים, ואיזה חברים אתם, ולא יודע מה, כל מיני דברים כאלה. פשוט תשימו על זה פס, כי אתם פשוט בהרבה יותר טובים מכולם, אתם לומדים מהניסיון של כולם, ואתם באמת בהרבה יותר טובים. אף אחד לא זוכר באמת איך זה היה בזמנו, אז כולם מפריזים ואומרים, כן, הילדות שלי הייתה הכי טובה ואני הייתי הכי טוב, אבל בסופו של דבר יש לכם הרבה כוחות. אני כל כך סומך עליכם שאתם לא עושים לי את הסניף שלי באמת. תשמרו על הילדה הקטנה הזאת שבאה לשמור עליכם. יעל. ובאמת פשוט תצאו בחיוך ענק, בשמחה גדולה, תפעילו, תרקידו, תעשו נורא ניסים, על ערך מה תעשו, אתם פשוט יותר טובים מכולם. סומך עליכם.